הלו. כן, בטח, זה מה שאנחנו עושים. תסריט יש לכם? אז בעצם אין לכם תסריט ולא כתבתם כלום. אני מבין שאתם רוצים שחקנים מקצועיים. דודה שלך למדה בבית צבי, והיא שיחקה פעם ברמת אביב ג', היא הייתה ניצבת ברמת אביב ג'. את רוצה לצלם הכל אצלך בבית, במרתף בבית. רגע, למתי הדדליין? לסופש הזה? היי, מה קורה? ראיתם את הקאט? חסר קצב. אפשר להחליף מוזיקה? ברור, זה צריך להיות ויראלי. נעשה עוד גרסה ונשלח. היי, מה העניינים? תשמע, אני יודע שהחומרים חלשים, והשחקנית זקנה. כן, היא לא מדברת הכי ברור. הם אומרים שחסר להם קצב. בואו ננסה פשוט להחליף את המוזיקה. היי, מה העניינים? נתקע? אולי זה בא עם האינטרנט. אני אחכה, אוקיי, אין בעיה. זה נראה לך יותר טוב. אני ממש שמח. אין שינויים יותר, אוקיי? אתה צריך לשאול את כל המשרד ולחזור אליי. אני מחכה לטלפון ממך. היי, מה העניינים? השעה 1 בלילה. אז המזכירה כן אהבה את זה בסוף? אז היא רוצה להחליף מוזיקה שוב. היי, ליה, חייבים לתפוס את עידו. צריך לנעול את העריכה. היי, עידו, מה קורה? תראה, צריך לחזור למוזיקה הקודמת. אני יודע, בוא פשוט נעשה מה שאפשר, אוקיי? לא הבנתי. מה חסר? אבל אנחנו נעלנו את העריכה. קובץ לא הגיע? הוא פשוט בדרך להחליף את המוזיקה. רגע, אז לא להקשיב לא יותר? הוא כבר לא עובד שם יותר. רגע, אז מי? המזכירה. אבא של הקנת החברה. אתם רוצים לערוך מחדש. אצלם מחדש? אלעל שלום, מדברת גל. אני רוצה להזמין כרטיס טיסה, בבקשה. בייב! כן? תארזי מזוודה, אנחנו טסים לחול.